ברכה על החלפת סננים למוריון. קיבלתם מאיתנו משלוח שיש בפנים סנן K2, K5 ו-K7. זה סנן מינרלים, אתם לוקחים, שמים אותו בצד, בינתיים לא נוגעים בו. גם K5, הסנן ספוג שלכם, הוא קליל, גם כרגע לא נוגעים. לוקחים את הסנן K2, שזה סנן פחם, פורקים אותו. פורקים, פותחים את החבילה, רואים פילטר פחם. לוקחים את המערכת, סוגרים את המים, יש לכם סוגר, מגיעים לסנן K7M, כשאין לכם כבר את הזרימה של המים במערכת, פותחים אותו, לוחצים פה עם כיוון השעון פתחתם, שמים את הסנן K2 שלכם. שמתם אותו, שמעתם קליק, נניח כהדגמה, נפתח את הלמעלה שלו, ותראו ששמים אותו נגד כיוון השעון, שומעים את הקליק והוא מותקן. פותחים את המים, פותחים את הברז, רואים הרבה מאוד שחור יוצא, שזה בעצם הפחם כפי שכתוב לכם פה. סיימתם לעשות את הניקוש של הפחם, מעולה. נגמר המיכל, יש זרם דק, סוגרים את המים בשנית, מסובבים אותו, שמים אותו במקום, מחפשים איפה יש על המערכת K2, יש פה K2, מוציאים, שמים את ה-K2 במקום, שמתם. אחרי זה לוקחים, מוצאים איפה ה-K5, פורקים את ה-K5 מתוך הסלופן, מחליפים K5 ב-K5, ובסוף המינרלים מחזירים אותם למקום גם, K7M, שמים הכל במקום, בודקים. K5 הולך לפה, K5, K7M, K7, K2. את הממברנה אנחנו לא נוגעים בה. למה אנחנו עושים בעצם את כל התהליך הזה? כדי שתבינו את ההיגיון, למה חשוב גם לעשות את זה. אל תנסו לעשות קיצורי דרך. ברגע שאתם לוקחים את הסנן פחם, שזה בעצם סנן K2, ומציבים אותו במקום אחד לפני הממברנה, כל הפחם נשפך לתוך הסינון הדק. הסינון הדק נסתם, אתם מתקשרים אלינו, קונים גם ממברנה שעולה 350. אז בבקשה להקפיד על הכל. אחרי שסיימתם להתקין הכל, כן מומלץ לחכות חצי שעה, לפתוח את הברז, לעשות שטיפה נוספת דווקא לסנן שהוא של הפחם, לא של הפחם, של המינרלים, כדי טיפה להריץ פה את המים, כדי שהמינרלים גם ייפתחו. זה הכל, שיהיה לכם בהצלחה.